בעזר השם, בשם השם, נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע. יברך אתכם השם בכל הברכות כולם, ויקשים כל משאלות לבכם לטובה. הקדוש ברוך הוא גם יעלה את נשמות כל נשמות ישראל, מהאדם הראשון ועד האדם האחרון, ובפרט לאלה שאין מי שיקרא עליהם קדיש, ולעילוי נשמת ורדה בת מרים, פריזדה עזיז בן ריחן, פריזדה שיקת בת חתונג'ן, יוסף בן אניסה, גם זו לטובה, מרים בת מורורי, מורברי, גם זו לטובה, אברהם מזל בת ימנה, בתירי ציפורה בת חתונג'ן, שרה שם טוב בת חתונג'ן, לטיף שם טוב בן אוסינג'ן, ניסים בן מזל, אליהו פיניש בן מרימה, סעדה פיניש בן פלילה, ברכה פרחה בת אישה, ודני ישראלי בן חנה. ולעילוי נשמת יחיאל בן חנינה, לעילוי נשמת שמואל בן חיה, דניאל בן לאה, רינת בת בעירה, וחנה בת שלומית, וישראל אסתר בת זינדה. ולעילוי נשמת אורן ארן בן אנג'ליקה וסופה, ואנג'ליקה בת סופה. לובה לוי בן גליה גיבית, סבי בן רחנה, תילו בת רחל. לרפואה שלמה של ישראל, שרה בת חנה, טובה בת ג'וליה, אבי בן רחל. לרפואת חיים מתיה בן רבקה, אור אדרי בת לימור. ולרפואת גליה בת מריטה. ולהבדיל לעילוי נשמת מריטה בת בתיו. ולרפואת תמר בת מריה. יעקב בן אישה. לרפואת שיראל בת זיניאדה. ויש עוד אישה בת 32 שחלתה במחלה. אירינה? רינה בת איריס, לרפואתה, אמן ואמן. לעילוי נשמת ג'קי בן יעקב. רבותיי, ולזיווגים של כל הקהל הקדוש, מי שצריך, מי שיש לו יסתפק באחד. וכפיר ציון בן רחל, אסף ניסים בן רחל, חן בת רחל, מורדי ליה בת שרה. טוב. אמן, אמן. רבותיי, שלא תקבלו מכות, תגידו אמן. אמן. לעילוי נשמת? בולסרה בת בלו. טוב, רבותיי, אומרת הגמרא, שתי סוגי אנשים מאמינים יש. שתי סוגים של חובשי כיפה עם זקנים וכובעים. יש שתי סוגים. יש את זה שקורא, יש את זה שלומד, יש את זה שמשנן, יש את זה שמראה, יש גם את זה שמלמד, וזה הכל אותו אחד. ומצד שני יש עוד סוג. יש אדם שעושה, שנותן, שפועל, שכל מה שהוא למד הוא מקיים, שכל מה שהוא מלמד הוא משתדל להיות כזה, שכל מה שהוא רוצה לשנות אחרים, קשוט עצמך ואחר
לא קשות אחרים וקשות עצמך. מה שאתה דורש מאחרים, תדרוש מעצמך. נכון? אתמול הייתי 1, 2, 3, 4, היום אתה יכול להשתנות. אתה תלמד את התורה שלי, אתה תלמד את הספרים שלי, דרכי המוסר שלי. תורה היא מוסר. כל התורה זה מוסר. ומסרה, ומסרה, ומסרה. אתה פותח פרקי אבות, זה מסר לזה, זה מסר לזה, ומסרה, ומסרה. למה מסרה? היית כותב נתנה, היית כותב נתן לו, היית כותב חילק לו. למה ומסרה? שתדע לך שכל התורה זה מסר. כל התורה זה מוסר. אתה רוצה שזה יעבור מדור לדור, אתה תמסור. מי יותר גדול במגרש? זה שמביא את הגול בקו של החמש מטר מול שער ריק, או זה שעקף את כולם, בא לסוף מול השוער, מסר לו פס, והעורק שם את הרגל שמה. למה? כי זה שמוסר, זה שמבשל, זה שנותן, זה שעושה את כל העבודה מכין לאחרים. לסכינים, זה המסר. כל התורה זה המסר. ואנחנו בעזרת השם קיבלנו על עצמנו, עד הטיסה הבאה לחוץ לארץ, ב-16-17 שיעורים שיש לנו פה בארץ בחודש הקרוב, ב-3-4 שבועות האלה, החלטנו לקחת כל יום שיעור על מידה אחרת. כל יום שיעור על מידה טובה יותר אצל האדם שהקדוש ברוך הוא מצפה שנהיה כאלה. והשיעור היום, רבותיי, זה על אחת המידות החשובות בעולם, שאם הייתה אותה לעם היהודי או בכלל לכל גוי, אף אחד לא היה יושב בדיכאון, אף אחד לא היה יושב בבית סוהר. אם אנחנו היינו מתנהגים לפי התורה הקדושה, מה שאלוקים רוצה ומבקש מאיתנו, אף אחד לא היה סובל, וגם אם היית נולד, ויש גזר דין עליך כתוב משמיים, שאתה אמור להיות עקר, בלי ילדים, ואתה תקיים את זה, אני אשנה את הגזר דין שלך. אומרת הגמרא, אומר הזוהר הקדוש, כותבים חכמנו השל"ה הקדוש מביא, שולחן הנר אומר במפורש, שמי שמקיים את המידה הזאת ועובד עליה, ובאמת כזה, כל גזר דין שיש בשמיים, הקדוש ברוך הוא הופך אותו ונותן לך הכל, מה שאתה רק תבקש. איפה לומדים? רחל אמנו, מידת הוויתור, מידת הוודרנות. רחל אמנו, ככה אומרים חכמנו, ככה אומרת הגמרא, במדרש כתוב, שרחל אמנו נולדה, היה כתוב עליה, רחל תהיה עקרה. ומה הגזר השני? בשמיים כתוב על רחל אמנו, תיפטר מן העולם חשוכת בנים. זאת נולדה, לא יישאר אחריה שום דבר. ויום אחד, נכנסת רחל אמנו לסלון קלות, שמה על עצמה את השמלה, מתלבשת בשמלה לבנה, מארגנים אותה, הכל צנוע, הכל יפה, היא כבר מתכוננת להתחתן עם האברך היקר שהיא חיכתה לו 7 שנים, הרב יעקב, האברך היקר יעקב, 7 שנים היא חיכתה לו, ואז תקתוקים בדלת שהיא כבר מוכנה לצאת לחופה. ואומר לאבא שלה, רחלי, יש שינוי קטן בתוכניות. היא אומרת לו, אבא, מה השינוי? הוא אומר לה, אני החלטתי שאני לוקח את הבעל שלך, את הרב יעקב, אין עוד כאלה בדור הזה. אני אתן לו את האחות שלך. אל תדאגי, הכל יהיה בסדר, תורידי את השמלה, תעבירי ללאה אחותך. מסתכלת רחל אמנו על אבא שלה ואומרת, בורא עולם, מה אתה מנסה אותי? 7 שנים חיכיתי לו! עכשיו אתה לוקח לי את אהוב ליבי? אנשים פה יש להם חיים בזוגיות 3 ימים, נפרדים וחותך ורידים. מה? אנשים פה חיים בזוגיות? איך היא אוהבת לצאת מזה? לא, אנחנו רבנו, אבל זה לטובה. איזה מאמינה היא? היא אומרת לך גם משפטים, מה זה? מריבה מולידה אהבה. כאילו, באמא שלך איזה, באמת, את קודש קודש אימת. היא אומרת לך, היא שולחת לו גם שיר בלינק, הנה, אייל גולן הוציא שיר חדש. תראה איזה גם, תראה איזה יופי, משהו, יש פה שיר, משהו עלינו. והוא אומר לה, כן, שמעתי, זה בול עלייך ועליי. מבסוטית!
היא שומעת אותו, היא גם עכשיו מחפשת קריוקי. היא אומרת לו, בוא נשאיר אותו ביחד בדרך. זה ממש, מי שכתב את זה, מי שש... זה אני ואתה. תראה מה זה, משמיים כתבו לנו. איזה אמונה, אמונת חכמים. אומרת רחל אמנו, אבא שבשמיים, למה, למה? אני לא שואלת אותך למה. אבל אם זה מה שאתה רוצה, זה מה שיהיה. נכנסה רחל אמנו למלתחה, למלתחה שלה, מורידה את הבגדים של הכלה, מתלבשת בבגדים היומיומיים שלה, שמה את השמלה בתוך השקית, רואה שאין שם לכלוך, מוציאה אותו, אומרת רחל, ללאה אומרת, כפרה עלייך אחותי, מזל טוב, אני רוצה לעזור לך, אני רוצה לארגן אותך. היא אומרת לה, אבל איך אני אעשה את זה? היא אומרת, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. הולכת, נפגשת עם יעקב אבינו. הוא שומע שזהו, היא אומרת לו, אל תדאג, יהיה בסדר. הוא אומר לה, יש לי 4 סימנים לתת לך. תזכרי אותם, שנזהה אחד את השני. היא באה ואומרת לאחותה, לאה, לאה אחותי, 4 סימנים הוא יביר לי. בזמן שתיכנסו לחדר ביחד, את הסימנים האלה צריכה להראות לו, אני מוסרת לך אותם. רחל אמנו העדיפה לוותר ולא שאחותה תתבייש. והקדוש ברוך הוא ברגע שרחל ויתרה מאהבה, גזר עליה 2 גזרות. 1, שיהיו לילדים. 2, שהם יהיו צדיקים. מה יצא מרחל? בנימין בן יעקב. 1 מ-4 שלא חטא מעולם. אומרת הגמרא, 4 לא חטאו מעולם ומתו בית יושל נחש מי הם? בנימין בן יעקב, אמרם, אבי משה, ישי, אבי דוד וכליו בן אביגיל. 4 שלא חטאו מעולם. יצא לבן שלא חטא חטא מעודו. ומי זה הבן שיצא לה? יוסף הצדיק. צדיק היה יוסף. אומרת הגמרא, על 2 נאמרו צדיקים. על נוח איש צדיק היה... ועל יוסף הצדיק. אומר הקדוש ברוך הוא, את ויתרת למעני? אני אוותר למענך. את היית מוכנה לא לבייש אחר, בשבילי קיבלת את הגזרה באהבה? עליי. ויתרת? עליי. ולא רק שהיא ויתרה, והיא קיבלה מתנה שנפתח הרחם שלה, והיא הביאה 2 צדיקים, אומרת הגמרא, 7 ימים, עוד 7 ימים אחרי זה, עשו יעקב ורחל את החופה שלהם. היום חיתנת את אחותך, עוד שבוע יעקב עשה 14 ימים, עשה משתה, עשה 7 ברכות דאבל, צמוד אחד לשני. את ויתרת, לא תפסידי. נכון, קשה, אבל לא תפסידי מזה. הרב שח, שבא לשידוך שלו, הוא נפגש עם אשתו לעתיד. שידוך ראשון, שידוך שני. בשידוך השלישי אומר לרב שח, מה הרבנית רוצה לומר לפני שאנחנו אומרים כן או לא? אומרת לו, אני רוצה להגיד שזה מאוד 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 מתאים לי. רק מה אני מודיעה לאבא שלי? מה אנחנו עושים? מה מחלקים? מה נותנים? מה מקבלים? אמר לרב שח, תקשיבי לי טוב. אין לי מה לתת לך. אין לי בית? אין לי גם עורבה של סוסים, אין לי מכונית, אין לי גם סוס וגם חמור. אין לי מה לתת לך. דבר אחד אני מבטיח לך שאני אתן לך. אני אוותר לך כל החיים שלי על הכל בקדושה. כל מה שתאמרי בקדושה אני אגיד לך אמן. בחיים אני לא ארים עליך את היד ואת הכל. מה שתגידי בקדושה או בתארה אני אגיד לך אמן. אבל חוץ מזה אין לי מה לתת לך. הייתם לוקחים אחד כזה את האמת, תגידו לי אתם. לקחתם, את אומרת כבר, יפה. את אומרת כבר ויתרנו. היא לקחה אותו. יום לפני החתונה הוא אומר לי, אשתו, תקשיבי לי, אני מוותר לך. אבל שאת תבקשי משהו, אני אגיד לך אמן, ושאני אבקש משהו, תגידי לי אמן. אנחנו נוותר אחד לשני תמיד. אבל מה שלא יהיה, אני אוותר לך, אני הבטחתי לך. הם חיו 10 שנים ביחד. הרב שח נפטר. איזה הלוויה הייתה לרב שח. אשתו הספידה אותו. אשתו אמרה עליו כמה מילים.
היא אמרה שתדעו לכם, הרב שך נפטר, אדם אמת. אבל פעם אחד הוא שיקר לי ואני רוצה שכולכם תדעו את זה. היו עמומים, הרב שך שיקר. היא אומרת, כן, הרב שך שיקר, אל תהיו עמומים. הוא שיקר לי! הוא אמר לי לפני החתונה, שאת תבקשי, אני אגיד אמן, שאני אבקש, אני אגיד אמן, פעם פעם! והוא לא עמד במילה שלו. אתם יודעים למה? כי עד היום הוא לא ביקש מני כלום. כל החיים הוא ויתר לי. סיפר איזה אב בדין, פה לא רחוק ממכם, לא רחוק ממכם. העיר יבנה לא רחוק ממכם. כמה יבנה מוזכרת בגמרא, כמה תורה הייתה ביבנה, וברוך השם יש תורה ביבנה. לא רחוק ממכם, יש פה איזה אב בדין, גדול תורה, גדול עולם, גדול עולם. איך תשמעו, תשמעו מה זה ותרנות. הוא שיהיה בריא, יש לו 12 ילדים. איזה איש קודש קודשים. אחד הילדים האחרונים שלו, בגיל 16, נדבק לאיזה חבר, החבר הזה שפך לו את הצורה. רבותיי, אומרת הגמרא, תדע לך, עם מי שאתה תלך, זה לאן שתלך. עם מי שאתה הולך, לשם אתה תלך. אם אתה הולך עם נרקומן, אתה תעשה איתו סמים. אם אתה הולך עם בחורה פרוצה, אתה תעשה איתה דברים פרוצים. ואם יש לבת שלך חברה שהיא מקללת, גם אתה תחכה, גם החברה, גם הבת שלך תקלל. איך הייתי עכשיו בניו יורק, היינו בסעודה אצל אחד האנשים שאני אומר לכם, הסעודה הזאת, הרבי בוחור, היית איתי, לא תשכח לי מעולם, רבי גרי, גרישה היקר, השיעור הזה גם להצלחתו. ישבנו בסעודה, כמה דברי חוכמה הוא אמר, אדם בן 50 פלוס, כמה חוכמת חיים, ואני שותק ויושב, ואז הוא אומר לי את המשפט של החיים. הוא אומר לי, תקשיבו טוב. הוא אומר לי, כבוד הרב, ברוך השם, לא שלי, זה הכל ממנו. לא חסר פה כלום, נכון? אמרתי לו, ברוך השם, איזה שפע, השתבח שמולד. כל חתיכה הייתה בצבע. הוא אומר לי, אבל זה לא משנה מה יש פה. זה לא משנה מה יש על השולחן. זה משנה מי יושב סביב השולחן. זה לא משנה מה יש פה לאכול. זה משנה מי יושב פה לאכול, מי יושב פה. אומרת הגמרא, אתה תראה לי מי חברך, אני אומר לך מי אתה. ואותו ילד בן 15-16 התחבר לאיזה בחור שבישיבה ככה קטנה, ככה התחיל לבזול ימינה ושמאלה, ופתאום החזיק איזה אייפון, אותיות ניוף, וכולו ככה, כל העולם, כל הלכלוך, כל הלכלוך נמצא לו בכף יד. ויום אחד הוא תופס את הבן שלו בחדר גם עם אייפון. ורואות אלה זה מדרדר ומדרדר ומדרדר ומדרדר, עד שבגיל 18 עשה מויקן, הוריד את הפאות, עם זיפים כאלה קטנטנים, וכבר מחולצה לבנה פשוטה שלה בן תורה, הפך רע, שם אותה עם תנין, עם מים, עם דם על השפתיים. גיל 18. ישב, אתם יודעים מה זה בן אדם שכל החיים גדלת על ידי יושר, לניקיון, לתוארה, לקדושה. פתאום בן 18, את הבן שלו עם, מדבר עם בנות בטלפון, משחק בלב של הבנות, הולך עם זאת, זורק את זאת, פולה זאת, עושה את זה. איזה כאב לב, בן אדם אומר את הגמרא, אל תעשה לחברך מה ששנוא עליך. גבר שהיום שופך לבבות של בנות, הקדוש ברוך הוא ישבור את הלבבות של הבנות שלו. מה אתה חכה? תמתין! יגיע היום, אתה שבר את הלב של אישה, גם הלב של הבת שלך יישבר. אומר את הגמרא, כל הבוגד באשתו, אשתו תבגוד בו, ואם לא במוח שלה יהיה מישהו אחר, לא רק אתה, אל תדאג. אתה גבר, לעשות דווינצ'י מהצד. אתה תיכנס את הלמיטה, אתה תדביק את התאומה שלך בה, היא תתחיל להידבק בתאומה שלך, היא תתכנס לפחד, חרדה, בלבול, זימה, ניוף, מילה לא במקום, ישפחו אותה. מה אתה חושב? אם הגמרא הבטיחה, הגמרא יודעת מה היא כתבה. ביום אחד הוא יושב בצער עמוק ואומר לאשתו, אשתי, תקשיבי, אני אגיד לך את האמת. הקודש בריך הוא רוצה מאיתנו משהו, כנראה זה לא סתם. השם יתברך רוצה מאיתנו משהו שנוותר. כמה אספנו לו לחתונה? כמה אספנו לו?
היא אומרת, אם אני לא טועה, 185-190 אלף שקל. הוא אומר לה, תקשיבי לי טוב, מה אני אומר לך? הילד הזה לא מתקרב לחתונה אפילו. הוא וחתונה זה כמו ישראל ואמריקה. מרחק עצום. כנראה שאני ואת איפשהו קצת פיקששנו. אומר הסטייפלר הקדוש, אמא שלא מתפללת על הבת שלה, שלא תצפה שתהיה גדולת הדור. אומר החזוני, שאתה רוצה מהבן שלך משהו, תן לו דוגמה, שלפחות יהיה קצת ממך. אם תראה לו קצת, הוא יהיה כלום. אם תראה לו הרבה, עוד קצת יישאר לו. כל העניין זה תפילה, תפילה. אבות כתבו תפילה על הילדים. השלה הקדוש יש לו תפילה על הילדים, עוד מעט אנחנו קוראים אותה עוד כמה ימים. אומרת לו, מה אתה רוצה שנעשה? אומר לה, אב בדין פה בימינו, זה לא 200 שנה אחורה, פה בימינו, פה לידכם. אומר לה, קחי את כל ה-180-190 אלף, לכי תחלקי אותם למשפחות עניות בנות תורה וזיכוי הרבים. אל תשאירי אגורה. כתוב בצר, הרחבת לי. את רוצה שהקדוש ברוך הוא יפתח לנו את הלב שלו? שהקדוש ברוך הוא יפתח לנו מחדש את כל... אנחנו עכשיו מרגישים צרה, צרות, מה זה צרה? מלשון צר לי. בצר הרחב, השם ירחיב לנו. לכי תני. תני ובואו נקבל לעצמנו עוד דבר. מה אנחנו הכי אוהבים? אנחנו אוהבים מאכלים. שני וחמישי, אנחנו לוקחים על עצמנו תענית. אנחנו לא אוכלים יותר ולא שותים שני וחמישי. רוצה לקבל עוד איזה קבלה, משהו? אולי השם רוצה עוד משהו? אה? פתחו ספר, מה פתחו? שמי ש-90 יום רצוף יושב על הרצפה בבוקר, בתיקון חצות, ובוכה על חורבן ירושלים, מי שבוכה על חורבן ירושלים לא רואה את החורבן של הבית שלו. 90 יום של בכי על הרצפה. שני וחמישי לא אוכלים, לא שותים, מה זה רזינו, מה זה יופי. וקיבלנו את הבן בחזרה עם ציצית, תלית, פאות, זקן, בן תורה. אומר הקדוש ברוך הוא, שאתה מוותר, מוותרים לך. הרב זילברשטיין, יום אחד נכנס לאיזה בית כנסת, התיישב במקום שלו עם הבן שלו. ומישהו אמר לו, קום, קום, זה לא המקום שלך, עם כל הכבוד, קום, קום. אמר לו, מכילה, קם. עלה לדוכן, דיבר מה דיבר, ההוא אמר לו, שמע, כל מה שאתה אומר חרת, שקר. רד, רד, אין לך מה לעשות פה, רד. יצא הרב זילברשטיין עם הבן שלו, הבן שלו אמר לו, אבא, אמר לו, יצאנו. יצא החוצה. עבר בית כנסת אחר, התחיל להתפלל שם. עובר שבוע, עובר שבועיים, עובר שלוש, עובר ארבע. רצו לבית כנסת החדש, אמרו לרב זירבל, אל תשאל. ההוא שדיבר עליך במצב אנוש בבית חולים. מה אתם חושבים מה הוא אמר לו? זה כי הוא דיבר עליי. זה כי הוא פגע בי. הוא רץ לבית חולים לבקר אותו. עשה לו מי שברך, התפלל עליו. אמר לו, אני מוכה לך צדיק, אני גם מוותר לך צדיק שלי, אתה לא עשת, הכל מה שעשית זה מעט השם. אמר לו הרב זילברשטיין, דע לך, כל מה שאמרו עליך כולם צודקים, רק אני טעיתי. אתה באמת אדם גדול. רבותיי, כמה מידת הוויתור היא חשובה, כמה אנשים, כמה רבותינו נלחמו על הוותרנות, להיות ותרנים בממונם. תדע לך, אדם שוותרן בממונות, יקראו את הפה ליועץ, מידת הוותרנות ישר מתחילה שם על ותרנות בממון. שאתה רואה, איך מזהים אדם ירא שמיים? איך יודעים אתה יהודי אוהב השם, אוהב בני אדם באמת, אם אתה ותרן בממון? אם אתה ותרן בממון שלך, יודעים. רבותיי, אני מכיר אנשים שקיבלו מוצר חדש. הייתה עליהם שריטה קטנה במוצר. הוא גרם לנגר, אמר לנגר, תקשיב טוב, היה איזה ארון הזזה. ועל הארון הייתה שריטה קטנה, רואים אותה, רואים אותה. הוא אמר לו, תיקח את כל הדלתות, ואתה תביא לי עכשיו גם חדש.
הוא גרם לנגר ללכת להחליף את הארון הזה ולהחליף לו את הכל ולהוציא כסף ולהפסיד כסף. אומרת הגמרא, זה לא אדם ירא שמיים. אדם ירא שמיים, נכון, יש מעיקר הדין ויש לפנים משורת הדין. אדם ירא שמיים אומר, אין דבר. השריטה הזאת, אם אפשר לתקן אותה, אתה תפסיד כסף, תשאיר אותה, לא קרה כלום. אדם שוותרן בממון שלו, זה הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. אתה לא גורם לאף אחד להפסיד, אשריך, אני אוהב אותך. כמה חשוב להיות ותרן בממון שלך. כמה חשוב, גם אחד בא לך למשקל, ותר לו. אתה רואה שקשה לו, שאין לו, ותר לו. הקדוש ברוך הוא יוסיף לך. מי שחושב שהקדוש ברוך הוא, תדעו לכם, מי שמוותר למטה, הקדוש ברוך הוא מוותר לו מלמעלה. כל המעביר על מידותיו, מוכלים לו על כל פשעיו. אין הבטחה כזאת בשום מקום בתורה הקדושה, שהקדוש ברוך הוא מוכל לך על כל הפשעים שלך, אלא רק אחד שמעביר על מידותיו. אתה מעביר על מידותיך, אני אמחול לך על כל פשעיך. כמה חשוב, מישהו עקף אותך בכביש? אני אומר לכם, זה ניסיון קשה. זה ניסיון קשה. שמישהו צופר לך 200 פעם, רוצה להיכנס בך, והוא לא יודע בסדר. ניסיון קשה! ניסיון קשה, עכשיו יש לו פרצוף של בת יענה. ואתה יודע, הוא עושה לך כזה, ככה! ואתה יוצא אליו, ואתה אומר לו, אבא לב, ואתה עוד רואה אותו מצלם אותך. הוא אומר לך, נו, דבר, דבר. אני אומר לכם, נגיחה זה כלום, הוא יצא בזול כאילו, אני הליכם. איזה ניסיון זה, אני אומר לך, ויש כאלה עוד, ועוד היא כזה כזה עם כיפה שנופלת על הצד כזה, והוא משלם אותך ככה, כאילו רק חסר תיתן לו במבה, רק חסר שים לו במבה. הוא כזה יודע כזה, ואתה אומר לו, מה אתה שונא יהדות, מה אתה אנטישמי, מה אתה? איזה ניסיון זה. אבל מי שלא עומד בו מגיע לאיזה בורג, לאיזה מברג בלב. כמה לחניה, לחניה. זה שלי, לא שלך, הייתי לפניך. עשה לו תנועה ביד, שלח אותו עם היד לקבר. כי הוא לא היה מוכן לוותר. אומר הקדוש ברוך הוא, תוותרו, רבותיי, תוותרו, תהיה ותרן, תהיה סלחן, תסלח, תוותר. בא לך בן אדם, אומר לך, תמחל לי, תסלח לי, תמחל לו, תסלח לו. עם ישראל הם ותרנים, הם סלחנים. תמחל, תעביר על המידות שלך. כמה זה חשוב, רבותיי, כמה זה חשוב. אנשים לא יודעים מה הערך של זה. זה כל התורה מושתתת על המידות טובות כאלה. היה לי עכשיו סיפור, אני לא יודע אם הוא נמצא פה, הבן אדם או לא ככה, גם הוא פה ודאי שלא ירים את היד. הוא שלח הודעה ארוכה היום לארגון שלנו. הוא אומר לי, כבוד הרב, אתה לא מאמין. אני מרוויח 100,000 שקל בחודש. 100,000 שקל בחודש. ואני מתעסק בבית בושת. יש לי בית בושת בעיר שלי. אני כל היום סביב הבושת, ואני רוצה לצאת מזה. אני רוצה לסגור את הדלתות. אני, תקשיב, אומר, באים לפה לעשות את המעשה, ואני שומע את השיעורים שלך. אומרים לי שאני מפגר. אומר לי, אני בסירחון של הסירחון, של האמא של הסירחון. ואני שומע, אני רוצה לצאת מזה, הוא כותב. אני ראיתי את ההודעה, אני ראיתי, הראו לי. אני אומר, אחד כזה מוותר, הקדוש ברוך הוא מוותר לו על כל הפשעים שלו. אחד כזה אומר, אני ראיתי את האמת של הקדוש ברוך הוא, אני מבין שיש דין ויש דיין, אני מוותר, סוגר את הדלתות, לא רוצה 100,000, לא רוצה שקל, גם ככה אין שם ברכה. אם אתה מוותר, הקדוש ברוך הוא לוקח ומוותר לך על הכל. אבל תוותר. היינו בשיעור בראשון לציון, מי שהיה פה יודע שמע. סיפרתי על אחת ש17 שנה עובדת בזנות. היא באה ואמרה, אני רוצה לעזוב את הכל, אני מוותרת על הכסף. הקדוש ברוך הוא זיכה אותה שבוע שעבר, מצא עבודה בחצי מהמחיר שעבדה בו, או בשליש. אבל סוף סוף היא טהורה ונקייה, וכבר לא עושה את המעשים האלה. 17 שנה עבדה בזנות. אחרי השיעור שהיא קמה ואמרה, זאת אני, כבוד הרב, אני הייתי בהלם, אמרתי, רבותיי, לא להסתכל אחורה אתם, שלא תעיזו להסתכל אחורה.
אישה אומרת זאת אני, כולם ישר מי זאת, לא? לק מי זאת, זהו יצא מזה, נגמר. הסתכלו עליי, אני... כולם מי זאת, ראיתי פרצופים כזה, עם חצי עין כזה. אני בוא נראה מי זאת. תראה מי פה תתחלף. 100 בנות ביקשו מן הברכה אחרי השיעור. אומר הקדוש ברוך הוא, זאת זאת שעבדה בזנות 17 שנה. אם עזבה הכל למעני וויתרה, הברכה שלה יותר משל גדול הדור. איפה לומדים את זה? נתן צוציטה. נתן צוציטה, סיפרתי את זה ביהוד. נתן צוציטה חזר בתשובה אחרי שהיה גדול הנואפים. לא היה דבר בניוף וזימה שהוא לא עשה. ויום אחד רבי עקיבא לא ידע מי, הוא הסתכל מהמרפסת, ראה בחור עובר, אמר וואי וואי וואי, תקראו לו, תקראו לו, זה יש לו רוח הקודש, יש לו שכינה על הראש. אמרו לו התלמידים, רבנו זה לא שכינה, זאת שכינה. זה אולי שכנות אתה רואה רבנו, לא שכינות. אמר להם, אני טעיתי, מה אני חס שלום. אני אומר לכם, שכינה על הראש שלו, קדושה. אמר רבי עקיבא, תביאו אותו, העלו אותו. אמר לו רבי עקיבא לנתן צוצית, תברך אותי. אמר לו, מי אני שיברך? אמר לו, אם אתה עזבת את כל הניוף והזימה, אחד כמוך ראוי שיברך אותי. בר עוקבה היה חברותה של רבי עקיבא. הבן אדם הכי הכי השם ירחם, נהיה החבר והחברותה, לומד תורה עם רבי עקיבא. אתה ויתרת למעני, אני אמחה לך. אתה תוותר, אני אדאג שיוותרו לך. תוותר. רבותיי, נלמד מהשיעור הזה לוותר. כמה חשוב הוותרנות, חבר שלך אמר חבר על מקום, הוא לא, הוא לא. ותר לו, עזוב, בדיל ויעבור, ותר לו. אומר הפלא יועץ, אתה רוצה שיעבירו אותך בדין? גם אתה אל תלך לפי הדין. אתה ביום כיפור מה אומר? בדיל ויעבור, בדיל ויעבור. אתה רוצה שיעבור לך? תעביר גם אתה. אתה יודע שאתה צודק. אתה רוצה שיעבירו אותך בדין? גם אתה תעביר מלפנים שורת הדין. אתה תעביר. אדם שוותרן, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא מחכה לו בשמיים עם זר, עם כמה חיבוקים ונשיקות. רבותיי, אם עד לכאן יש שאלות, בבקשה. קודם כל, לדעת שאדם שהוא ותרן, יש לו אמונה בקדוש ברוך הוא, כך כותב רבנו בחיי. למה? שאתה יודע שמה שהוא עשה לך רע זה מאיתו יתברך, ואתה מוותר לו, אז אתה מאמין במלכות של שמיים. זאת אומרת, אתה מאמין שמה שקרה זה מלכות שמיים עשתה. זה לא כי הוא עשה, זה השם נתן לו רשות לעשות, זה הניסיון שלי. אז ברגע שאתה מאמין שזה הכל מת השם, אז אתה כבר נכנס לתוך ההיכל של המאמינים השניים. לא מאמינים חרטה, המאמינים באמת, שבאמת מאמינים שמה שקרה לי זה גם מת השם. זה שפגע בי הוא ישלם, זה חשבונות שמיים. זה שאני נפגעתי, זה לטובתי. הייתי צריכה להיפגע, סימן שהקדוש ברוך הוא מנקה אותי. השיעור שלי בעזרת השם, בעזרת השם, אם אני ככה לא טועה, ביום, יש לנו יום רביעי, מישהו יודע? אשקלון. ביום רביעי באשקלון, אז באחד הדברים ששם אני מספר, זה שהקדוש ברוך הוא אומר, תראו, פלא, בואו תקשיבו משהו, לגבי השאלה ששאלה פה הצדיקה. אני אשאל שאלה פה את כל הקהל הקדוש, תהיו כנים, אל תהיו עכשיו גיבורים, פתאום תהיו לי פה אנשי חיל. אם אלוקים אומר לכם שהיטלר נכנס, או שחנין זועבי נכנסת, אין הבדל ביניהם. אם אחד מהם נכנס לכאן ואני אומר לכם, תעמדו בפניו, תנו לו כבוד. אתם עומדים או לא עומדים? תהיו אמיתיות. לא עומדים. את כבר בניסיון עמדת, חתן כבר עם זה, הבנתי. עומדים או לא עומדים? מי אומרת כן? צריך לעמוד. כאילו, אנחנו לא נעמוד, אבל כן צריך לעמוד.
היטלר, היטלר, היטלר. לא עומד, רץ. אה? רץ לקיקוד שלו. רץ לאדם. אתה צריך לשים עליך כתר, אתה, מה אתה? עם האותיות צדיק. זה כבר חסיד, זה כבר עבר, כן. רבותיי, עומדים או לא עומדים? לא עומדים. אומר החתם סופר, למה? תראו איזה חידוש. רבי מורדכה, ישמע איזה חידוש. למה הקדוש ברוך הוא מבקש ממשה רבנו? שנכנס פרעה לביתו, אתה תקום ותעמוד, תעשה לו כבוד. אומר השם למשה רבנו, אל תתווכח. אמר תתקיים. שפרעה נכנס, החצי מטר הזה, חצי שי בא, נכנס, אתה תקום, תעשה לו כבוד. אומר משה רבנו, למה? אומר, כך אמרתי, כך תעשה. עוברים ימים, הקדוש ברוך הוא בא למשה, אומר לו, משה, שלא תערר, תעמוד. משה אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, הוא שוחט מאות ילדים ביום, שותה את דמם. זה בן אדם ששוחט תינוקות כל יום. לוקח תינוק, שוחט אותו, לוקח את הדם שלו, משחק עם הדם שלו. לוקח ילד, שוחט אותו, משחק עם הדם שלו. מורח על האור, עושה לעצמו, במקום שמן זית וכל מיני, לא, במקום הלוברה ששם דם של תינוקות. אומר הקדוש ברוך הוא שזה, זה השוחט תינוקות. נכנסת, תקום, תעמוד. אך, החתם סופר הגאון מביא פירוש על זה. אומר, למה ביקש השם יתברך ממשה שהרשע שוחט ילדים נכנס, תעמוד? אומר, הקדוש ברוך הוא אומר דבר כזה, רבותיי. ישמע אדם ביזיונו וידום. שמעת ביזיון שלך? שתשתקי. אם תשתקי ידום, או ידום אותיות יוד, דלת מם. יוד, דלת מם, יוד זה אות השם, דלת מם זה דם. יוד, שאת שותקת, את מאמינה שזה ממנו. ושאת שותקת, הדם שנשאר מנקה לך את הדם הרע שבגוף. ושמבזים אותך ואת שותקת, זה במקום שתראי ניתוח של הילדים, או ניתוח שלך, אז מחליפים לך את זה בדם שאת שותקת. למה? אדם וזים אותו והוא שותק, זה קשה. הוא כולו חם, הדם שלו רותח. אבל עדיין אין שום פתח לאיזה סכין על הגוף. אין תאונת דרכים. אין ניתוח, אין מחלת סרטן. אין בעיות בכבד. אין בעיה בסכרת. אין בעיה באור. תשתוק, ישמע אדם בזיונו וידום. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תקשיב. אני יודע דבר, אני כתבתי את התורה, אני לא אתה, אני כתבתי. אני הבאתי לך תורה, אני כתבתי. אם אתה לא תעמוד שהוא נכנס, אז בשבילו זה יהיה ביזיון. והוא הרי אוהב אותך, הוא גידל אותך. בשבילו זה יהיה ביזיון שהילד שהוא גידל לא עומד בפניו. ילד יתום שגודל בבית של מי שמגדל אותו, ולא מכבד אותו יותר מאת ההורים שלו, זה ילד רשע. זה שחייב לך לא גידל אותך, או זה שנפטר לא יכל לגדל אותך. ואתה לוקח ילד שלו שלך ונותן לו הכל, והוא לא מכבד אותך, זה רשע. כמו שאסור לפגוע בו, ככה גם אסור לא לפגוע בכלל על אחד כמה וכמה. אומר השם, יתברך למשה רבנו שהוא עומד תם, שהוא נכנס תעמוד. למה? כי אם אתה תשב ולא תעמוד, אתה תבזה אותו, ובזה זה יהיה כפרת האבונות שלו. אם אתה תעמוד, לא תהיה לו כפרה, אני אביא עליו את הכפרה עם 10 מכות. אם אתה תשב, אתה תבזה אותו. אני לא יכול להביא עליו מכות. אתה כבר שילמת לו על מה שמגיע לו. אבל אם אתה תעמוד, הוא יהיה עדיין חייב. אז אני אוכל להפיל עליו 10 מכות. מפה אתה למד שאם אתה שותק, הקדוש ברוך הוא עונה. משה רבן, יודעת מה אמרו עליו? אני רוצה עוד גבר פה, גבר שבגברים, שהיה עומד בניסיון הזה. משה רבנו היה אוסף תרומות לבנות את... היה אוסף תרומות. ואמרו עליו שהוא לוקח את הכסף לכיס. אמרו עליו, זה כל התרומות שאוסף לעצמו לוקח. הגברים, אומרת הגמרא, הגברים היו אומרים לאנשים שלהם, תיזהרי לראות את הפנים שלו, או לשמוע את הדברי תורה שלו, או להתייחד איתו. זה הולך עם נשואות. משה רבנו שומע את זה, ואומר, אבא, אני שותק. זה לא נכון, אתה יודע, אני שותק. אומרת הגמרא, שתי דברים אומרים על האדם, כל הסביבה מתרחקת ממנו. לא צריך לקחת אקדח לראות בו בראש. תגיד עליו שתי דברים וכולם מתרחקו ממנו. מה הם? שהוא מגועל בנשים וכסף. תגיד עליו שהוא נועף, מתונף, חולה נשים,
אוהב כספים, אף אחד לא יתקרב אליו. זה שתי דברים שמרקיקים כל אדם מאדם. וזה מה שאמרו על משה רבנו. ומה משה רבנו עשה? הלך לישון בלילה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני הולך לישון. בבוקר אתה תענה. השם ענה או לא ענה? אם משה רבנו היה עונה, היה מוריד אותם 20 סנטים למטה. הקדוש ברוך הוא הוריד אותם 200 קילומטר בתוך האדמה. אתה תשתוק, אני אענה. אתה לא תענה, תשאיר לי, אני אענה להם. אבל אם תענה להם, אני כבר אין לי מקום לענות. אם אתה שותק, אני אענה. זה שאתה חי באמונה. ששאלו את השמש והירח, מי רוצה להיות בראש? מי רוצה למלוך? מי ענתה? מי ענה? השמש או הירח? הירח ענה? מי ענה? השמש או הירח? מה, נעשה פה הצבעה בקלפי, משהו? הירח אמרה, אני רוצה להיות המלכה, אני רוצה להיות בראש. זאת אומרת שאם היא ענתה, השמש מה עשתה? שתקה. רבותיי, יש לי שאלה. מי נותן אור בכל העולם? השמש או הירח? אפילו את הירח מהירה השמש. מי מחמם את כל העולם? השמש או הירח? מי מקרב, מחמם, עושה קירוב בכל העולם? השמש או הירח? מי מפשיר את השלג? השמש או הירח? השמש. אדם ששותק יכול לקרב רחוקים. אדם שמקבל ביזיונות וסותם את הפה, יכול להפשיר את האדם הכי קר. זה מתי שאתה שותק. זה מעלת השתיקה. תשתוק. קשה, אבל תשתוק. כשאתה שותק, אתה מאמין שהכל מאיתו יתברך. בסדר, צדיקה? בעולם הזה זה ככה. תעשי טוב, תקבלי רע. תעשי רע, תקבלי טוב. איך אני יודע? זה פעילות יצר הרע. אם תעשי טוב ותקבלי טוב, כולם יעשו רק טוב. אבל אם תעשי רע ותקבלי רע, כולם יפסיקו לעשות רע. מה עושה יצר רע? מתעתע בנו. אתה עושה רע, מקבל טוב, יצר רע עושה את זה בכוונה, שתיפול. אבל כשאתה עושה טוב ומקבל רע, יצר רע גם עושה את זה בכוונה. אתה עשתה טוב, איך קיבלת רע? אבל לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא בא ומשלם על טוב טוב ועל רע רע. ימי שנותיך בהם 70 שנה. 60 שנה תעשה רע. 69. 69.5. 69.11 חודשים. חודש אחד אני אפרק אותך. אני אשלח אותך לאיזו עסקה רעה. אני אקח לך איזה מישהו קרוב. אי אפשר להחזיר את זה אחורה. 69 שנה צחקת עליי. תן לי רק יום. יום אחד. אני מפרק אותך. כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרני, יוותרו מאב. הקדוש ברוך הוא לא מוותר. הקדוש ברוך הוא מוותר רק למי שמוותר. המעביר על מידותיו, מוכלים לו על כל פשעיו. בסדר? צדיקים, יש עוד שאלה? כן, תעבירו שם את המיקרופון. כמו דוד המלך, שמישהו קילל אותו, אז אחד החיילים אמר, אני אלך להרוג אותו, דוד המלך, תעבור אותו, הוא, הקדוש ברוך הוא אמר לו להתקלל. אז הוא קילל, אם הוא היה דוד המלך, הוא לא אמר, אני אעבור, אני אעבור אותו, נכון. הוא שתק. שמי בן גרה, שמי בן גרה, בעל דוד אמר לו, אתה מנוע, יושב על כיסא מלך, יא, הולך עם אשת איש, אתה לא מתבייש? כל השרים רצו לתת לו חרב, אמר, כללה אשר הוא מקלל אותי, זה לא הוא, זה הוא מקלל אותי. זה רק הפה, דרך הפה שלו, זה לא הוא. אם אני אחשוב שזה הוא, סימן שאין מלך בעולם. גם זה אומר בעולם. נכון. כן, יש עוד שאלה? צדיקים, יבני היקרים, יש עוד שאלה? כולה, מה קורה עם ויתורים לגבי ההורים? כשאתה חושב כשהם טועים, ואם זה בענייני תורה או בענייני הלכות, והם מתעקשים שלהם. קודם כל, לגבי התורה וההלכות, אין טעויות בתורה. יש הלכה אחת, יש תורה אחת. לא, שהם טועים, חס וחלילה. שהם טועים, קודם כל, אם הם טועים, צריך להסביר להם בצורה יפה, להראות להם את זה כתוב. אבל חוץ מתורה, תמיד לוותר להורים. גם בדבר הזה של התורה, אם הם נגד חס ושלום, צריך לדעת בצורה מאוד מאוד חכמה ומאוד עם אהבה גדולה,
לדעת לבוא אליהם בצורה, בפנים יפות. דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, במיוחד שזה הורים לא לפגוע בהם. לכן אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, לך לך מארצך. מה זה לך לך? אתה תלך ראשון, לך ראשון. לך מאבא, לך שני, תקשיב לי. למה לך ראשון לך מאבא? שלא תיפול בכיבוד הורים. לך שני כדי שתוכל לקיים את כל התורה שלי. כי לפעמים יש הורים שהם לא מבינים, מסכנים. הם לא מבינים, הם מקשים על הילדים שלהם. במקום לשמוח שהבן שלו חזר בתשובה, מגדל זקן, נראה יהודי ולא כמו איזה סופר מריו עם איזה ג'ילט שבע. אתה מבין, הוא לוקח את זה קשה, הבן שלי חזר בתשובה, הוא יושב שבעה. הוא עושה קריאה, מזמין אנשים הביתה, עושה אבלות. מסכן. הוא כבר מרוב שהוא נכנס לזה עמוק, הוא כבר לומד לך ילקוט יוסף דיני אבלות. אתה מבין, הוא איבד בן, מה קרה לך? עשה קריאה, הם לא מבינים. הם לא מבינים מה זה ערך של תורה, שמה שנשאר אחרי הכל זו רק תורה. בעולם הזה לא נשאר כלום, רק תורה, מצוות ומעשים טובים. הכל בתחילו, הרבה להתפלל להם. אני שומע דברים כאלה, אני אחד שעברתי את זה. לפקוט עליהם, לפקוט עליהם, לקבל קבלות למען זה. ללכת כברי צדיקים, להשתתח, להתפלל עליהם. אתם פשוט לא מבינים, צריך לפחות שירדו מאיתנו. אתה כבר מגיע למסקנה שלו, אתה אומר, יאללה, אתה יודע מה? שלא יקיים, שלא ישמור, אבל שיעזוב אותי. אתה שואל אותה, מה עשיתי? שואל אותך רציני, מה, אני אמרתי? לא. סמים, תורה מתירה סמים? לא. בגדתי? לא. מה עשיתי? הלכתי לשיעור תורה, שמעתי דברי אלוקים חיים. מה, אתה לא מחזיק מזוזה בבית? כן. אתה לא עשתה לי בר מצווה בגיל 13? כן. לא שלחת, לא עשתה מקווה לאישה שלי שהתחתנו? כן. כאילו כל מה שכתוב אתה עושה. אז למה את זה אתה לא עושה? לא, את זה לא נהוג אצלנו. סימן שעשית מה שנוח לך. אתה קיימת 10%, נכון? כן. אני רוצה לקיים 100. מה רע בזה? לא אתה פנאט, הוא אומר לך. כשאתה רואה ריאל ברצלונה, אתה רואה בטלוויזיה מרובעת עם מכות על המסך? לא. אתה צריך LCD 55 אינץ' מינימום. לראות את זה ב-HD, היום זה כבר 4K. למה אתה פנאט? ולא רק זה, הוא גם מביא פיצוחים טריים. וכמה בירות? מה, לא מספיק לראות כדור, רק לשמוע? למה להחמיר? למה פנאטיות? למה להשקיע בזה כל כך הרבה? וזה שעה וחצי כדורגל. אבל אם זה תורה, איזה מלחמות, איזה מלחמות, איזה מלחמות. אך, איזה מלחמות. כל דבר גשמי, פנאט. הכל הוא פנאט. הוא בונה בית, אם איזה קיר משהו לא בסדר, תשבור את הקיר, תבנה אותו מחדש. אני לא... אבל אם זה חש ושרס ושלום, לקבל לך עוד מצווה. מה, עוד משהו? מה, אתה השתגעת? הוא אומר לך. אתה מבין? הם הרבה רחמים, הרבה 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 לבכות, הרבה הרבה תפילות, הרבה התבודדות, הרבה. הרבה הרבה הרבה, דע לך, בסוף שאתה הולך ישר בדרך, מעריכים את זה. בסוף שאתה הולך עם הקדוש ברוך הוא, לא זיגזגים, בסוף הם מבינים, טוב, אין עם מי לדבר, ובסוף הם מעריכים את זה, גודלים ילדים, הדור הזה בינתיים עושה את העבודה טוב מאוד, החדשות עושות עבודה מצוינת, ממש כל יום, כמה אונס, כמה הטרדות מיניות, כמה גנבים, כמה התאבדויות, כמה צרות נפשיות. ואז אתה אומר, למה אתם רוצים דור כזה? ילדים כאלה, תראו את הילדים שלי. חולצות עד הסוף, לא יוצאת הביתה בערב, אין להם את האייפונים, מקסימום זה סנד ואנד, אין לה עם מי להתכתב, אין לה כל מיני שטויות ולכלוך בראש. השירים שהיא שומעת זה אהבה לקדוש ברוך הוא. מה את מעדיפה, ילדה כזאת או ילדה כזאת? ילדה שבגיל 8 רוצה בוטקס? את משוגעת. ילד שאומר לאבא שלו, תמות כבר. למה? כי אין לו אייפון לקנות לו. יצא אייפון 7. אז הוא אומר לו, אני מוכן, אם אתה לא קונה אייפון 7, אני אשב עליך 7 ימים. אתה מבין, יאלי, נחמן ביאליק המשורר. באייפון 8 מה הוא יגיד לו? מה יגיד לו, מה אני אשב עליך 7 ועוד יום יחמיר? מה? ואז יגיד לו, יצא אייפון 8S. מה זה S? יגיד לו, סע כבר לי מהעיניים, אני יודע.
סלה שלום. איזה דור משוגע. יש כמו הדרך שלה, דרך סבא ישראל אבותינו. אתה בא הבית, הילדים שלך בהם סודרים, הבנות סודרות, כולם סודרים. יש כמו זה. אתה נכנס הבית, הילדים שלך עומדים בתום, משקים לך את הידיים. אבא נכנס, תעמדו. היום אבא נכנס הבית, הילדים שלו משחקים באייפדים. כל אחד שקוע בחדר שלו. אתה נכנס הביתה, מה שהם לא עושים, קמים. רצים עומדים בתור. אבא רוצה תה, קפה, מים. היום אבא נכנס הביתה, מה הבאת? אם לא הבאת, מה בא לך לשתות? רעל? רעל, עכברים, יש אקונומיקה בטעם לימון. אתה חושב. כמה התורה יפה, פשוט מכערים אותה. עושים הכל כדי לכער אותה. אבל אי אפשר לכער דבר יפה. אני יש לי שאלה עליכם. חיצוניות ופנימיות. מה אפשר לכער? חוץ או פנים? מה אפשר לכער? אומרת הגמרא, אפשר לכער חיצוניות. אישה עושה תאונת דרכים לא עלינו. גבר מקבל אירוע מוחי. אישה חלתה במחלה. מישהו בא שרת לה את הפנים. נפלה שברה את האף. אתה יכול לכער לחיצוניות. אבל פנימיות לעולם נשארת. אתה לא יכול לכער לה אותה. לכן אומרת התורה שהתורה היא מלא פנימיות. היא מלא קדושה. היא מלא תארה. אי אפשר לחייר אותה. אפשר לעשות עליה כמה סימנים, הנה להגיד הנה זה, והנה ההוא, והנה זה, אבל תפתח את התורה, תראה מה יש בפנים. כולם מטעמים ומענגים. הכל תענוגות. רבותיי, קודם כל מי שעד היום לא קיבל מאיתנו עדכונים, איפה נהיה, מתי נהיה, לינקים, שיעורים חדשים, כל מה שיוצא מהארגון שלנו, מוזמן לרשום טלפון שאני אתן לו עכשיו ולרשום אותו בזיכרון של המכשיר, להכניס אותו ולרשום למספר הזה, אחר כך צרפו אותי שם ועיר, הוא יקבל כל עדכון שיוצא מאיתנו. יוצא כל יום איזה עדכון, 2-3 במקסימום. אז מי שרוצה לרשום עכשיו מספר שאני אתן לו, 050-63-222-63. ישמור את המספר בזיכרון, ישלח לשם הודעה, צרפו אותי, שם ועיר. מי שרוצה לקחת על עצמו תלית קטן ואין לו, אני אתן לו מתנת התורמים שלנו הנדיבים, שמכספי מעשר שלהם והצדקה שלהם, תורמים לנו כדי לתת לכם את זה באהבת חינם ללא כסף. מי שאין לו עדיין תלית קטן ורוצה, אני אתן לו. מי שרוצה, רוצה דיסקים, יש פה 1,000 דיסקים. מי שרוצה, רוצה דיסקים לעצמה, לעצמכם, לחלוקה לאחרים, מוזמן לקחת כמה שהוא רוצה, גם מתנת התורמים באהבת חינם, תיקחו כמה שאתם רוצים. מי אין לו תלית קטן ורוצה, ירים את היד. מי הראשון שאין לו תלית ומקבל על עצמו? אתה, בוא צדיק, בוא, בוא אליי צדיק, בוא. בוא צדיק שלי, בוא. תעבירו לו שם. תברך שהחיינו צדיק. ברוך אתה, אדוני, שהחיינו וקיימנו והגיענו. אמן. מי אמר אני ולא קיבל? מי רוצה תלית קטן? מי אין לו ורוצה? שם, בוא צדיק שלי, בוא, בוא, אשריך, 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 בוא. תעבירו לו שם, תעבירו לו. אופה, תעבירו לו. מי עוד רוצה לקבל תלית קטן? לכולם יש ברוך השם, אשריכם, אשריכם, אשריכם. רבותיי, אתה שם רוצה צדיק? תעבירו לצדיק הזה שם, תעבירו לו. תעבירו לו שם, תעבירו לו שם אחורה. כן, לבן מי רוצה לבן? תביא לי.
מי רוצה תלית קטן, עוד תלית קטן ואין לו? רבותיי, שם, תעבירו לו שם מאחורה. הקדוש ברוך הוא יברך את מארגני הערב. השם ייתן לכם סייעתא דשמיא גדולה כל אשר תצליחו. הקדוש ברוך הוא יברך את כל התורמים שלנו שתרמו לנו לצילום של השיעור, לעריכה, להגעה, לציציות, לדיסקים, לכל מה שאנחנו חלקים, ובאים ערב ערב בחינם, באהבת חינם, בארץ ובעולם. הקדוש ברוך הוא יברך את התורמים האלה, שייתן להם שפע רוחני וגשמי גם יחד. וכל אשר תעשו, תצליחו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. אז זהו, יש אישה שיש לה ילד והיא צעירה מאוד, גילו את המחלה, נתנו לה כמה שבועות. כן. יש לה בן אחרי הרבה שנים יחיד, והיא בוחרה על נפשה שהולכת להשאיר ילד יתום בלי הורים, והיא מבקשת שהקדוש ברוך הוא ירחם עליה והקהל ירחם עליה. רבותיי, תקשיבו, מי שמקבל קבלות למען החבר שלו, הקדוש ברוך הוא ידאג שהוא לא יצטרך למען עצמו. שתיים, מי שמקבל קבלה כזאת יכול בשמיים להגיע ויגידו לו, תקשיב, בזכותך עוד 4-5 ימים חי פלוני אלמוני, ובזכותך 1-2-3, והילדים שלו ככה 1-2-3, וכמה זכויות זה זיכוי הרבים. עכשיו השיעור הזה יצא, כל אחד שיתחזק, יחזור, ישתנה, יוותר למען השני. כל הזכויות האלה של מי שארגן את השיעור, מי שצילם, מי שעמל, מי שהגיע, אפילו הגלגל שעשה לפה את הדרך יש לו זכות. כל דבר. רבותיי, מי שמוכן לקבל עצמו, אני אציע לכם מה לקבל, אם תסכימו, בואו נעשה קידוש השם, מה שאף ערוץ טלוויזיוני, מה שאף שדר כתב, שמאלן, אף אדם בעולם, שום מרצה באוניברסיטה, שום אדם רחוק מתורה לא מסוגל לעשות. בואו נוכיח לכולם, לקדוש ברוך הוא, לעם ישראל, שאנחנו כן אוהבים אחד את השני. אנחנו כן מדברים על מה אסור ומה מותר, אנחנו כן כואב לנו על מה שקורה, אנחנו כן מדברים על סור מרע ועשה טוב, אבל זה מאהבה לעם ישראל. בואו נוכיח לקדוש ברוך הוא, לנו עצמנו, שאנחנו באמת אוהבים אחד את השני ואהבת לרעך כמוך. בואו נוכיח ונקבל כל אחד על עצמו. אם יש פה רווקה שמתלבשת לא צנוע, שתקבל על עצמה צניעות. אם יש פה נשואה על אחת כמה וכמה, רווקה שהשיער שלה פזור, תאסוף את השיער. נשים, כל מה שיכולות לקבל עצמה מבחינת צניעות. אתם לא מבינים, אצל הקדוש ברוך הוא אין ערך, אין ערך יותר גדול מצניעות בת ישראל. אין אצל הקדוש ברוך הוא דבר יותר אהוב מבת ישראל ששומרת על הגוף שלה, על המחשבה שלה, על העיניים שלה, על השמיעה שלה, על האיברים של הגוף שלה. אין משהו שהקדוש ברוך הוא יותר אוהב. אין משהו שהקדוש ברוך הוא יותר מתגאה בו מבת ישראל שמכסה את עצמה. אין דבר אצל הקדוש ברוך הוא יותר אהוב ויקר. אישה שהולכת לך שלום בחשיפות, בחציפות, אומר הקדוש ברוך הוא, בגללה נפטרים ילדים בעולם, נשארים יתומים בעולם. אומר הזוהר הקדוש, אישה שקוברת את הבן שלה, היא קוברת אותו בגלל שבנות ישראל הולכות בחס ושלום, לא בצניעות. מי שמקבלת על עצמה, רבותיי, תקשיבו, זה לא אני כותב. אתמול עשרות אלפים, מאות אלפים היו אצל רשב"י. באו לשם בעירום, והם לא יודעים שרשב"י כותב שכל צרות עם ישראל זה בגלל זימה. כל צרות עם ישראל זה כי בנות ישראל הולכות לא בצניעות. וכמה צריך להיעדר בצניעות? שאלו את הרב קניבסקי, הרבנית, שאנחנו חלקים את הספרים שלה, שאלה אישית הרב קניבסקי, הרב קניבסקי, מה זה אורך של סמלה? הוא כתב לה עד הקרסול. הרב ישראל אוגסי כותב שאני חוזר בי, טעיתי, זה לא 10-15 סנטים מתחת. אישה צנועה צריכה ללכת עד הקרסול עם חצאית, לא צמוד לגוף, לא צבעים צועקים, לא צמוד, לא קצר. זה קדושה של עם ישראל. תשאלו פה את כל הגברים, אם מסתכל על אישה, שתי נשים דומות אחת לשנייה, אחת צנועה, השנייה לא צנועה, על מי הוא מסתכל ומה הוא חושב? הוא יגיד לכם על הצנועה, אני לא מסתכל, אין מה לראות ואין גם מה לחשוב. אם מכבד את עצמה, אני מכבד אותם. אבל זאת שלא הולכת צנוע, העיניים נמשכות אליה. ושנית, מה אתה רוצה שאני אחשוב אליה? שאם היא לא מכבדת עצמה, איך אני אכבד אותה? בנות ישראל, מי שמוכן לקבל עצמה צניעות, ואם אין לה אפילו כסף לבגדים צנועים, הנה אני אומר לכם, רונן הקטן, מתנת התורמים שלי, אני אשיג את זה, יש לנו אנשים באמת נדיבים בארגון, שמוכנים לתת את הנשמה ואת הלב שלהם, למען דברים כאלה יקרי ערך. להלביש אישה בצניעות, זה יותר מלעשות 700,000 דברי תורה,
כי היא מצילה עכשיו עוד ילד בישראל שלא ייפטר, היא מצילה עוד איזה נער או איזה נערה שלא יישארו יתומים ואלמנות. מי שמוכנה ממכם לקחת על עצמה כל דבר שבצניעות, זה יתקבל בברכה בשמיים ובארץ, לנו ולזרנו וזרזרנו, מעתה ועד עולם, אמן ואמן. מי מהאנשים מוכנה לקבל עצמה קבלה, זה לא למעני, כן צדיקה. להקפיד על כיסור ראש גם בבית, אשרייך. עוד היה אשרייך, אשרייך, אשרייך. מי עוד קבלת קבלה? מהר, טיק טק, אנחנו, אני חייב לצאת פשוט, אני חייב לצאת. מי עוד כן שם, צדיקה? פעמיים בשבוע לאסוף את השיער, אשרייך, אשרייך. מה עוד? יש פה קבלה אחרונה מאנשים, שנעבור לגברים עכשיו? יש קבלות, כן. כיסוי ראש בשבת, אשרייך. מי ייתן נשאר כל השבוע עד 120, אמן ואמן. עוד קבלה אחרונה מאנשים. אם חס שלום זה היה אחד מהאחים שלכם, מהחיות שלכם, ואתם יודעים שזה יציל אותם, כולכם הייתם מקבלים. ואנחנו ערבים זה לזה. מי שעדיין יש לו קבלה אחרונה מאנשים, רוצה לקבל אחרונה פה? גברים, מי מקבל על עצמו מהיום? שעתיים ביום דברי תורה. שעתיים ביום לשמוע דברי תורה. מרן בית יוסף כותב, חייב אדם שעתיים ביום לקבוע עתים לתורה. חייב, זה המינימום. מי מקבל על עצמו שעתיים ללמוד מוסר? לא משנה איזה רב. כל רב שמלמד אותך מוסר. רב לא איזה אחד שבא לבדר, עושה סטנדאפ קומדי. אנחנו לא מחפשים אלי ומריאנו. מספיק יש להם שם בחוץ. מי שרוצה, כל רב שנותן מוסר, אני יש לי מלא רבנים להקריא לכם עכשיו. שמדברים דברי מוסר, אלוקים חיים. סור מרע ועשה טוב, מכניסים באדם יראת שמיים. לא משנה מי תשמעו. אני מוכן לקנות לכם את הדיסקים שלהם גם. מי מוכן לקבל עצמו שעתיים לשמוע תוכחה ומוסר ביום? למען האישה הזאת, למען הנשמה שלכם. תדעו לכם, אתם עושים למענה, אבל אתם עושים למען עצמכם. אתם עושים למענה, אתם עושים למען השם. ומי שעושה למען השם, השם עושה למענו. מי מוכן לקבל עצמו שעתיים ללמוד תורה מוסר ביום? מי מהגברים מוכן לקבל עצמו? גם אם הוא למד שעה עד היום, יוסיף עוד שעה. למד חצי שעה, עוד שעה וחצי. מי מוכן לקבל עצמו שעתיים ביום ללמוד תורה? אליאל צדיק אתה, השם ישמור אותך, מגיע לו שעתיים ביום, תורה אשריך. מקיים הלכה בשולחן ערוך. מי עוד רוצה שעתיים ביום לקחת על עצמו? למשך שבוע, שעתיים ביום, אשריך, אשריך. גברים, גם לשמוע דיסקים, ברור, מה? לשמוע דיסקים, לשמוע שעתיים ביום. מה? שלוש אשריך, אתה מחמיר. אין, בכל זאת הם יותר חזקות ממכם, לא יעזור. איפה, אתם לידם סמרטוטים. חמש ימים בשבוע, שעתיים ביום. אשריו, מגיע לו. יש פה מישהו אולי יומיים ביום, שעתיים ביום? מי מוכן שבת, שעתיים בשבת ללמוד דברי מוסר? כמה? חמש. בטח, כן לך מה לעשות. אשריך, חמש שעות. אשריך, אשריך, אשריך. מי מוכן קבלה אחרת, גברים, נשים מוכנים? יש קבלה, כן. לשמור שבת, אשרייך, מגיע לה, מגיע לה. למי יש פה את הליך, כן צדיק, מה? תן לי תלית קטן, תן לי, עם ישראל קדושים. רבי אברהם, תן לו שם. יש לך, אשריך, זכית. כן. איפה הוא מתחבא לנו? רוצה תלית? בוא צדיק, בוא. בוא, בוא, תן לי תלית קטן, בוא. בוא, תן לי. בוא צדיק, אשריך, קח, תן לו שם. אשריו, תלית קטן, אשריך גבר, אשריך. רבותיי, עוד קבלה, אפילו מה שלא דיברנו על איזה קבלה, משהו. יש פה קבלה, נשים, גברים. יש פה עוד איזה קבלה. למי יש את החס ושלום הזה, פייסבוק או אינסטגרם, את הלכלוך הזה, ומוכן להיפטר מהשיבוד הזה, לקח את כל החיים הדבר הזה. ולא רק שלקח את החיים, גם לוקח את החיים של העולם הבא, והורס את הנשמות. למי יש פייסבוק או אינסטגרם? מוכן למחוק, מי? את?
אשרייך, מגיע לה. מוחקת? אשרייך, מחקה. מי עוד חוץ ממנה מוחקת? את מוחקת? אשרייך, זכות המחיקות האלה, ימחקו את המחלה של האישה החולה, אמן. מי עוד מוחק פה את השטויות האלה ויש לו? איזה גברים זה סמרטוטים. מי אמר אני? יאללה. את מוחקת את אשרייך, עוד מחיקת פייסבוק, אשרייך. אם היו פה עוד 20 נשים, עוד כאלה אתם... 200 גברים לא מוכל לעשות כלום, כלום, כלום. כן. למחוק את הפייסבוק, אשרייך, אחותי. אשרייך, מגיע לה. כן, צדיק. מוחק את הפייסבוק, אשריך. אשריך, מה עוד? אחרונים. יש לכם 60 שניות. מה? אתה מוחק את הפייסבוק. בסדר, את הפייסבוק, אשריך, אשריך. מי עוד תלית? מי רוצה פה תלית? קח צדיק, שם תלי, תן לי עוד תליתו, תן לי. והאינסטגרם, מי מוחק אותו גם? השם ירחם, כמה שמות של קליפה יש. אינסטגרם, פייסבוק, מניגרם, סופרגרם. בגרם אחד הורסים את הדור הזה, יאללה. סנאפ, איך זה? סנאפצ'ק, סנאפצ'ק, איזה שמות. באמא, שמות של נרקומן. כן, סנאפצ'ק. סנופי, כן, את מה זה, מה אני, את הסנאפצ'ק? אשרייך, אשרייך, הנה נגמלה מסמים, אשריה, אשריה, מחקה את הסנאפצ'ק. כן, מי אמר פה אני? כן, תעבירו שם לבחור. כן, מי אמר פה תלית קטן? מי? קח שם, תן לו, מי? כן, רבותיי, תתפרו לי עוד, כן. כן, הנה הבחור פה לקח אשרב, תן לו שם. תן לו, מי אני? אחרון. מי אחרון? את רוצה תלית? לאחלה, זה כן, תנו לשם, כן, ודאי, ודאי. רוצה לבעלה? לבעלה, יש פה תליתות, לבעלה, כן, צדיקים. פתח לי את זה. לבעלה, פתח לי. רבותיי, קבלה אחרונה לבעלך, שם ישמור אתכם. כן. לקרוא תהילים בשבת, אשרייך, אשרייך, אשרייך. יש עוד קבלות, יש עוד קבלות, כן. פעמיים בשבוע, מה? חצאית שוקפת את הברך, אשרייך, אשרייך, אשרייך. עוד ילדים בריאים יוצאים מאיכילוב בזכותך. תזכרי את זה. זה לא אני כתבתי, זה התורה הקדושה. עוד ילדים עכשיו באיכילוב, שמחוברים למכונות ואבא דואג, עכשיו בזכותך קבלים טופס שחרור. השם מדי הזוהר הקדוש כותב את זה ככה. אשרייך, שלוש אחרונים, שלוש ציציות אחרונות שיש לנו להיום לפחות, 50 פה היה. כן, אתם כמו גרעינים לשבת. כן. כן, מי פה מהגברים מוכן לקבל לעצמו? לזרוק ג'ינסים קרועים וללכת עם ג'ינסים בלי קרעים. מוכנים, מה זה? קרעים זורקים, היום קרעים קונים. מי מוכן לקבל עצמו לזרוק את כל הג'ינסים הקרועים המאפנים האלה? אחד, אשריך, מי עוד? מי יש לו ג'ינס קרוע בבית? מה, אתם קרועים על הראש? אתם לגמרי, גם אתה יש לך. זורק, אשריך. מי שם רוצה תלית? איפה זה פופו? אתה, תן לו שם לגבר ההוא שם. אשריך, מי זה עוד אחד? תן לו שם לעוד אחד. מי זה האחרון, אחרון חביב? אתה? הוא קיבל. מי זה אחרון, אחרון חביב? וואלה, אחרון, השמד היא אחרון, אין לי יותר לתת לכם. אז ככה שאין, מי אחרון? אחרון, אתה? תן לו, אשריך, גבר, עכשיו. מהנשים. האחרון היה. נו, סנופי, צ'נק, סנאפצ'ק. מי למחוק, רבותיי, אינסטגרם, למחוק, מוחקת, אשרייך. רבותיי, שימחתם את הקדוש ברוך הוא. ויתרתם על התאבות של הסנופי צ'ק, סנאפ צ'ק, אינסטגרם, ויתרתם למען הקדוש ברוך הוא, וכחלק מערבות הדדית, הקדוש ברוך הוא יוותר לכם על הגזרות הקשות, אם היו אומרים ליפול עליכם חס שלום, שלא ייפלו, ואם תקעו הדינים של כל עם ישראל, ובמיוחד של אלה שקיבלו עצמם קבלות וויתרו, הקדוש ברוך הוא יברך אתכם ברכה עד בלי די, אמן ואמן, ברוכים תהיו. Oh.
ניצחון.